מוסף הטכנולוגיה שלנו אומרים ערב טוב לעידו סולומון, שלום עידו. אהלן יונית. אז יש מעט ספורטאים ישראלים שמצליחים להשתלב בליגות הטובות בעולם, אבל דווקא הטכנולוגיה הישראלית בתחום צילום הספורט מגיעה רחוק מאוד. נכון, אנחנו יודעים כבר שהישראלים הם אלופי העולם באזרוח טכנולוגיות צבאיות, אנחנו מכירים את זה בדרך כלל מתחום הסייבר שעובר לתחום האזרחי, אבל גם בתחום של ראייה ממוחשבת, של היכולת של המחשבים לנתח את מה שהם רואים, להפיק מזה תוצאות, את זה תרגמו הישראלים לתחום הספורט, ואנחנו רואים אותם חודרים באמת לליגות הגדולות בעולם, ה-NBA, ה-NFL, ומדובר בשוק שמגלגל מיליארדים, הישראלים בהחלט על המגרש. הנה כמה דוגמאות. בזמן שבני הנוער של מכבי שוהם רצים על הפרקט באימון השבועי שלהם, שבת אחריהם היא גבוה המצלמה הזאת. את השידור לא תראו באף אחד מהערוצים המוכרים, רק באפליקציה היהודית. אל תחפשו בימאים, נתבים או שדרים, הכל נעשה אוטומטית. יש מערכת תוכנה מאוד מתוחכמת, היא מזהה את כל מצבי המשחק, זהה כפה מפרצת, זהה זריקת נושים, כדורגל היא תזהה קרן, ועוקבת אחרי המשחק כאילו יש צלם במגרש. ולצד השידור החי, המערכת היא גם כלי לשיפור האימונים. כל פעם אחרי אימון או משחק, אני מגיע הביתה, אשר פותח את האפליקציה. זה המצב הפנורמי. אם אני רוצה לעשות קלוב-אפ ולראות אותו יותר מקרוב, לעקוב אחריי, אני יכול בעצם להתמקד עם כשאני מזיז את הטלפון או את הטאבלט, לראות אותי מקרוב. אפשרות לחתוך קטעים שלי, נגיד אם אני רוצה לשלוח לחברים שלי, סלים שלי, זה ממש מעלה אותי בגמרי הדרגות, כי אם אני רואה את עצמי עושה את הטעות בעיניים ולא שומרים לי, אז אני יכול לשפר אותה יותר טוב. מה עשית לפני שהייתה האפליקציה הזאת? איך היית משפר את האימונים? אז אבא שלי צריך לעמוד ולצלם בטלפון, אז עכשיו זה, הוא יכול לשבת ולא לצלם אותי בטלפון. מאחורי הטכנולוגיה עומדת חברת פיקסלוט הישראלית, והמערכת שלה, שכבר פרוסה באלפי מגרשים בעולם, לא מוגבלת רק לכדורסל. אפשר למצוא אותה גם במגרשי כדורגל, פוטבול והוקי קרח. בכל מקום כמובן התוכנה היא מאוד שונה. סוג האירועים שאתה צריך לאתר לגמרי לבד הם אחרים לגמרי, וזה יכולת מורכבת. המערכת מותקנת היום בין היתר במגרשי האימון של קבוצות הפרמייר ליג האנגליות ובביירן מינכן הגרמנית. אבל קהל היעד העיקרי הוא קבוצות של חובבים בבתי ספר ותיכונים, אלה שלרשתות השידור אין אינטרס כלכלי להשקיע בשידור המשחקים שלהם. עכשיו, כשהעלויות נמוכות והטיפול אוטומטי, גם הן יכולות. גם על מגרש הכדורסל המקצועי הבינלאומי יש לישראל נציגות מכובדת. בעצם פיתחנו מערכת שיודעת באופן אוטומטי ובזמן אמת לייצר וידאו שמותאם אישית לכל אוהד. האוהדים של ה-NBA אולי לא יודעים, אבל את רוב הקליפים שהם מקבלים, אפילו תוך כדי משחקים, באתרי האינטרנט וברשתות החברתיות, עורכת עבורם אוטומטית המערכת הישראלית. נכנסים למערכת ובעצם מבקשים אלא פשוט לייצר וידאו, אפשר לייצר על כל דבר שרוצים, שחקן, קבוצה, משחק או כל דבר שהוא, ואז אנחנו יכולים לבקש מהמערכת לייצר כל סוג של וידאו, אם זה וידאו כללים, כל הפעולות שלהם, רק שלשות, רק הטבעות, רק אסיסטים, כל דבר שמעניין אותנו. ב-20 שניות הגדרתי את מה אני רוצה, אני לוחץ על קריאייט ועוד דקה יהיה לי וידאו ערוך ברמה הכי גבוהה שאפשר. המערכת שיודעת לנתח את הנעשה על המגרש ולשלב גם את תגובות הקהל והשדרים, משרתת היום כמה מליגות הספורט הגדולות בעולם, מאפשרת להן להציע לאוהדים יותר קטעי וידאו ומהירות גדולה מבעבר. הרגתם את אורחי הוידאו? אני לא חושב שהרג את אורחי הוידאו, אני חושב שנתנו להם כלים הרבה יותר טובים לעבוד, לקבל תוכן ולספר סיפורים. אתה אומר, יצטרכו עוד אורחי וידאו, אבל פחות. חד משמעית, אנחנו רואים את זה בכל המקומות, כן. איך זה משפיע על גופי התוכן? סתם כדוגמה, ה-NBA לפני שהוא התחיל לעבוד איתנו ייצר 6,000 וידאוים בשנה, בעונה האחרונה איתנו מעל 120 אלף וידאוים. הדבר הזה שווה להם כמובן כסף. שווה להם המון כסף, אם זה בפרסומות, אם זה בספונסר שיפ, אם זה ביכולת להעלות את זכויות השידור שלהם, בהחלט. חברות השידורים, שידורי הספורט, קונות את זכויות השידור במיליארדי דולרים רבים בשנה. והעולם הוידאו סביב עולם הספורט הוא המרכיב החשוב ביותר בעולם הספורט, ואם אתה מצליח להיכנס לתוך העולם הזה, פוטנציאל העסקי בו הוא מאוד מאוד גדול. כמובן אי אפשר לדבר על טכנולוגיה ישראלית בשידורי ספורט בלי להזכיר את חברת ריפלי טכנולוגיז, שנרכשה על ידי אינטל לפני כשנה תמורת כ-175 מיליון דולרים. הפיתוח שלהם מאפשר להמיר צילום משחק שגרתי לתלת ממד, ולהפוך כל שידור חוזר לסצנה מהסרט מטריקס. לא מעט ספורטאים ישראלים כבר הוכיחו שהם יכולים להשתלב בליגות הספורט המובילות בעולם,
בשנים האחרונות גם הטכנולוגיה הישראלית חזקה על המגרש, וגם במקרה הזה יתרון הביתיות והערך המוסף שמביאים היזמים כחול לבן משחק לטובתם.